אנו גאים ושמחים לחנוך את הפרויקט הפיסולי עין השמש, הניצב במרכז הכיכר, אל מול חופי הזהב של ישראל, ולבשר על צד משמעותי נוסף בתנופת פיתוחה של העיר היפהפייה שלנו, אשדוד. החלום יוצר מציאות. כבר אמר הרצל, אם תרצו, אין זו אגדה. תושבי אשדוד, העתיד קורא לכם. וזה היה מאוד מאוד קשה כשאין לך מפרט, כשאין לך את המוצר, והכל פרי דמיון, ואתה צריך לייצר את זה. ולכן זה לוקח זמן, אבל בסוף היצירה הגיעה לסיומה, ועל כך אנחנו מברכים. לאדוני ראש העיר, אין המלאכה נקראת אלא על שם גומרה. תודה רבה לך. השמש שקעת במערב, אך כאן בכיכר היובל היא זורחת מתמיד. אנחנו מקבלים כיכר ייחודית, יצירה אומנותית מרהיבה, מונומנט יחיד מסוגה במדינת ישראל, בכיכר שהיא השנייה בגודלה אחרי כיכר המדינה, והכי חשוב, בעיר ייחודית, בעיר שלנו, אשדוד. אשדוד על המפה, מכל הבחינות. אז שיהיה במזל טוב ובשמחה ובהצלחה לכולם. תודה רבה.